טיטניק הייתה טובעת. צוות הצליח לשגר מספר אותות עזרה לאוויר, אבל ספינה בשם קליפורניאן שעברה בקרבה לא התייחסה אליהן. בהמשך, כשעובדה זו התגלתה, רב חובל של קליפורניאן פוטר. למרות זאת, גילויים אחרונים של היסטוריונים הוכיחו את חפותו. רשלנות פלילית או שרשרת של מקרים טרגיים. אש או קרח. אסון של טיטניק לקח חייהם של מאות אנשים ועד היום גורם לוויכוחים רבים בעולם. באיזו תיאוריה אתם מאמינים? שתפו את הדעה שלכם כאן בתגובות.